הקדמה לספר הזוהר רוצה מחלה. אכן לפי זה נשאלת השאלה. למה? לא היה נגלה ספר הזוהר לדורות הראשונים. אם הם היו דורות כל כך גדולים. ובאות הקודמת באות סמך, בעל הסולם מחשיב את ספר הזוהר על פי תוכנו לדבר עצום, ולכן יש ליחסו לתנאים, אולי אפילו לפני תנאים. אם כך, למה לא נגלה ספר הזוהר לדורות הראשונים? שבלי ספק היו חשובים במעלה יותר מדורות אחרונים, והיו רואים לו יותר. זו השאלה. מה התשובה? התשובה היא, יש הבדל גדול בין גילוי לבין מוצא. גילוי, הכוונה להערה, לדבר המאיר. מוצא, הכוונה היא, למתי הדבר יתקיים. יכול להיות שהוא לא יתגלה, אבל לא יתקיים. ויש הבדל גדול בין גילוי לקיום. יכול להיות שדבר יתקיים, אבל עוד לא יתגלה. מה ההבדל? הבדל בין כלים לאורות. יכול להיות שיש כלים גבוהים, אבל אין בהם עדיין גילוי. מתי יהיה גילוי? שהם יוכלו להעיר. במה זה תלוי? בחוק הידוע של הופכיות כלים ואורות. מצד הכלים, הכלים העליונים נגדלים תחילה, דיינו הזקים יותר. ככל שהכלי יותר זך, הוא ראוי יותר לגלות את האור, אבל בתנאי שהאור יגיע. כדי שהאור יגיע, צריך כלי שמושך את האור. הכלי שמושך את האור, ככל שהוא יותר גס, הוא מושך יותר אור. ככל שהוא יותר זך, הוא יכול לקבל יותר אור. אז אם הכלי הוא כלי זך מאוד, אז הוא יכול פחות למשוך אור. אז הוא מושך אור יותר קטן. מגיע אור יותר קטן, אז זה מה שהוא מקבל. אבל אם יהיה מישהו אחר שיכול למשוך אור יותר גדול, אז כשיגיע האור הגדול, ודאי שהכלי הזך יקבל אותו, ולא הכלי האב זה שמושך אותו. ואז אנחנו רואים שיש שני תפקידים שונים בעולם. יש את הכלים שמושכים את האור, ויש את הכלים שמקבלים את האור. ככל שהתאווה יותר גדולה, כך אפשר לקבל את האור יותר, אור יותר גדול, אבל איפה? לא בתאווה, אלא דווקא ברצון הזך. אם יש לי רצון זך מאוד, של קשר של אהבה, ככל שהתאווה תהיה יותר גדולה, כך אני יכול למשוך למקום של האור, של הקשר עם החבר, קשר של אהבה, שם אני אוכל לאהוב יותר. לפעמים, לצדיקים, אין את הרצונות הגסים הגדולים יותר האלה. מה עושים? כמו שכתוב בהקדמה לפנים מהירות ומסבירות, האורות האלה נמשכים על ידי המון העם, והצדיקים מקבלים את האורות האלה. אבל צריך את המון העם. אותו דבר מבחינת אדם פרטי. וזו בעצם התשובה שלו. תשים לב בין קיום לגילוי. שואל, למה ספר הזוהר לא נגלה לדורות הראשונים? מה זה גילוי? שתהיה הערה. היה כלים, אבל לא היה גילוי להערה הזאת. נראה את התשובה. יחד עם זה יש לשאול, למה לא נגלה ביאור ספר הזוהר עד האריזל? ולא למקובלים שקדמו לו. והתמיהה עולה על כולנה, למה לא נגלו ביאור דברי האריזל ודברי הזוהר מימי האריזל עד הדורנו זה? שאנחנו רואים שהפירוש של בעל הסולם, פירוש עצום וגדול, והפירוש של בעל הסולם על ספר הזוהר ועל דברי הארי הקדוש בתלמוד עשר ספירות ובספר פנים מאירות ומסבירות, הוא הפירוש המסודר והחשוב ביותר שנתגלה עד כה. ולמה זה התגלה רק עכשיו? תשובה. כי העולם במשך זמן קיומו של שיטה אלפי שנים העולם, דהיינו הכלי של העולם, שהוא מקום הלב של האדם, מחולק לשלושה חלקים.
החלק העליון ביותר של הושע הראשון הוא בית אלפים תוהו. החלק השני הוא בית אלפים תורה. החלק השלישי הוא בית אלפים ימות משיח. זאת אומרת שיש לנו תוהו, תורה וימות המשיח. שלושה מצבים. תוהו זה תהייה, שאלה, דברים עדיין לא ברורים, למה? כי אין להם גילוי. כך כתוב בסנהדרין צדיק זין עמוד א', כי בבית אלפים הראשונים שהם מבחינת ראש וחבט, כמו כל כלי שמחולק לשלושה חלקים, חבד, חגת נהי, כשחבד נחשב לראש, חגת לתוך ונהי לסוף. כך בנוי פרצוף. אז אם החבד הם הכלי הכי גדול, אז כשמגיעים האורות, אפילו שיש אורות גדולים מאוד, והאורות גם מחולקים לשלוש, מחולקים לאור של גר, או נאמר נשמה, רוח ונפש. זאת אומרת שלמרות שהכלי הוא זך מאוד בהתחלה, הוא מקבל רק את אור הנפש. למה? כי ההמשכה פה היא המשכה מאוד נמוכה. כאשר מגיעים לבית אלפים תורה, אז כבר נכנסים בית כלים למדרגה, נפש ורוח. כאשר מגיעים לכך שנהי יכולים למשוך את האור אליהם, אז הם מושכים אליהם נפש. ואז במקום החגת, בבית אלפים תורה, מקבלים רוח, ובתוהו מקבלים נשמה. זאת אומרת שמתי התוהו יכול לקבל אור גבוה, נשמה, רק כאשר יש את בית אלפים של ימות המשיח. רוצה לומר שכשאנחנו מתקדמים עם הזמן, אז הגילוי של האור, וגילוי זה כוונה כניסת אורות לכלים, היא יותר גדולה ככל שאני מתקדם בזמן. תכף אנחנו נדבר מה זה קשור בכלל לזמן הגשמי, לגילויים האלה. אבל בכל מקרה, זו התשובה שלא תכף נתייחס לעניין של הזמן. אז אומר לנו כך, נראה את זה בפנים. כי בבית אלפים הראשונים, בית אלפים הראשונים, שם בחינת ראש וחבד, היו האורות מועטים, היה רק נפש. והיו נחשבים מבחינת ראש, בלי גוף, רק ראש, בלי גוף. כי היה רק בית אלפים, היה רק ראש. שאין בו אל האורות של נפש, כי ערך הפוך בין כלים לאורות. כי בכלים הכלל הוא שהכלים הראשונים מגדלים תחילה בכל פרצוף מתחילה. זאת אומרת שהכלים בהתחלה היה רק כלים של חבד, רק כלים של תור, רק כלים של ראש. כשיש רק ראש, אז יש רק אור הנפש. ובאורות הוא להפך, שאורות התחתונים מתלבשים בפרצוף תחילה. מה זה אורות? גילוי אור. ולכן הגילוי של האור בהתחלה היה רק אור של נפש. אז זה היה כלים מאוד זקים, אבל לא רק נפש. לאחר מכן, וכן נמצא, כל עוד שאין בכלים, רק העליונים לבד, דענו כלים דה חבד, רק הכלי העליון, רק בית אלפים תוהו, יורדים לשם להתאבש רק אורות דה נפש, ולא יותר. וזה נקרא גילוי. שהם האורות התחתונים ביותר, ולא האורות רוח ונפש, שהם אורות גבוהים יותר. וזה שכתוב על בית אלפים ראשונים שהם מבחינת תור, בבית אלפים השניים של העולם שהם מבחינת חגת דקלים, ירד ונתלבש אור הרוח בעולם שהוא סוד תורה. שהגענו כבר לבית אלפים, התקדמנו בזמן, והגענו לבית אלפים שניים, אז כבר יש לנו זמן תורה. בזמן תורה
והוא יכול היה להתגלות אור הרוח, כי גם הוא נכנס לגוף. גם בו היה גילוי. ועל כן אמרו על בית אלפים האמצעים שהם תורה. בית אלפים האחרונים הם נהים דקלים. ועל כן מתלבש בעולם בזמן ההוא אור דנשמה. שהוא האור יותר גדול. בבית אלפים האחרונים נכנס אור הנשמה. כיוון שיכולים להיכנס כבר כל האורות, כי יש כבר כלים להלביש אותם. ועל כן הם נקראים ימות המשיח. עד כה מה הסביר לנו? שהדור הולך ופוחת. במה? בגסות שלו. ככל שהוא יותר גס מצד הכלים, שזה הערכים של כלים, ופה זה הכלי היותר זך, והולך לכלי היותר עבה. אז הוא יורד בזכות שלו. ככל שהוא יותר זך, לכאורה הייתי מצפה שיקבל אור יותר גדול, אבל ככל שהוא יותר זך, הוא יכול למשוך פחות. פה נשאלת שאלה, ככל שהוא יותר עבה והוא מושך יותר אור, אז מי שצריך לקבל זה מי שהיה בבית אלפים תאו, אבל מי שהיה בבית אלפים תאו כבר לא קיים. איפה הוא? בעצם דורות ראשונים היו צריכים לקבל את האור הגדול, אבל דורות ראשונים לא פה. אלא, צריך לומר שמי שיש לו תורת מוסר, דהיינו מסתמך גם על דורות ראשונים, ובתוכו יש את הדורות הראשונים, ולא רוצה להמציא תורות חדשות עכשיו, אז יכול להתקשר גם בנפשו לדורות הראשונים. למה? כי זה נוהג גם בגוף פרטי. וממשיך לומר, ואומר כך, גם הדרך הוא בכל פרצוף פרטי, שבגלים דחבת חגד עד החזה שלו, האורות מחוסים, ואינם מתחילים להאיר חסדים המגולים שפירושו. התגלות אור חוכמה עליונה, אלא מחזה ולמטה. רוצה לומר, שפה מתחיל להיות גילוי אורות, רק למטה מהחגת, למטה מחזה, רוצה לומר שרק כאשר אני משתמש למטה מחזה, יכול להיות גילוי של אור. פה זה צריך להסביר קצת דברים יותר גבוהים, תורת הצילות, כדי להבין את זה ממש. דהיינו, בנהים שלו. זו הסיבה שמטרם התחילו להתגלות הכלים דנהים בפרצוף העולם, שהם בית אלפים האחרונים, הייתה חוכמת הזוהר בכלל וחוכמת הקבלה בפרט, מחוסה מן העולם. על זה אומר ככה בעל הסולם. נותן לנו משל מעולם הצילות, ואומר לנו שיש כלל בעולם הצילות. מה אומר הכלל? שבכל פרצוף יש לנו חלוקה של עד החזה ומתחת לחזה. למעלה מחזה זה נקרא חסדים מכוסים, כמו למשל בזירמתין אנחנו רואים שזה מבחינת לאה ויעקב, או יעקב ולאה יותר טוב. יעקב ולאה. ולמטה מחזה, חסדים מגולים, שזה יעקב ורחל. נהיה חוק בעולם הצילות, שלמעלה מחזה, אי אפשר שיהיה גילוי להרת חוכמה. למה? צריך ללמוד את זה. למה? מכיוון שהייתה שבירת הכלים, והיה מלכות שעלתה ונגנזה ברדלה, והיה גניזו דעה בבימה, והיה חיזוק הפרסה, כל מה שלומדים בחלק ח' על חיזוק הפרסה וקיום של עולם האצילות. אבל נהיה חוק הזה שלמעלה מחזה אי אפשר לקבל אורות חוכמה, אלא רק למטה מחזה. ולכן,
כל מה שיש למעלה מחזה זה חסדים מכוסים, דיינו יש חסדים, אבל בלי גילוי, בלי חוכמה. כמו שבן אדם מאוד רוצה להשפיע, אבל אין לו איך להשפיע. למה? כי אין לו גילוי לאורות האלה. גילוי האורות בא רק למטה מחזה. כמו ביעקב ולאה, שלאה היא הבחינה העליונה, בה לא, יכולים, לא יכולה להתגלות החוכמה, ולמטה, אצל רחל כן יכולה להתגלות החוכמה. כמו שהיא קשה לגילוי, אבל למטה יכולה להתגלות. אותו דבר, כל העולם מתחלק ללמעלה מחזה וללמטה מחזה. ואומר, פלא בזמן הארי, שכבר נתקרב השלמת הכלים שמחזה ולמטה, אז יכולה כבר להתגלות הערת החוכמה. היות והעולם מצד הזמן, אחרי הארי הקדוש, התחיל להיות מחזה ולמטה, אז יכולה הייתה להתגלות החוכמה. מתי היה הארי הקדוש? אומר, שנתקרב השלמת הכלים שמחזה ולמטה. כי זה היה בבית אלפים שין למד בית. סליחה, ה' אלפים שין למד בית. מה זה ה' אלפים שין למד בית? זה חייב להיות בבית אלפים של ימות המשיח. כי אם עברו כבר 4,000, אז זה צריך להיות פה הארי הקדוש. אז בתוך בית אלפים האלה, עברו כבר עד זמן הארי הקדוש, 5,000 שנה, 332. ואנחנו היום נמצאים ב-5,768. זאת אומרת, הארי הקדוש נפטר לפני 436 שנה. אומר לנו אם כך, שנקרב זמן השלמת כלים שמחזה ולמטה, ונתגלתה זהרת חוכמה עליונה לידי נשמת האלוקי רבי יצחק לורי הזל, שהיה מוכן לקבל האור הגדול הזה, ועל כן גילה העיקרים שבספר הזוהר, וגם חוכמת הקבלה שהעמיד מצד, בצד כל הראשונים שקדמו. ועם כל זה, כיוון שהכלים האלו לא נשלמו לגמרי, זאת לא הגענו לתחתית, והרי גם עכשיו לא הגענו לתחתית. על כן, לא היה עולם עוד ראוי שהתגלו דבריו, ולא היו דבריו הקדושים אלא קניין ליחידי סגולה, מועטים שלא ניתנה להם הרשות לגלותם בעולם. וכעת בדורנו זה, אחר שכבר קרובים אנו לגמר בית אלפים האחרונים, שאנחנו כבר ב-5,768, אחרי 5,768 שנים, אז אנחנו קרובים לגמר בית אלפים, שבית אלפים צריכים להיגמר בגמר 6,000 שנה, ואתה עוד 232 שנה עד שנגמור את ה-6,000. זה מה שנשאר לנו פה, עוד 232 שנה עד גמר 6,000 שנה. לכן ניתנה את הרשות לגלות דבריו זה על דברי הזוהר בעולם, משום חשוב מאוד. באופן שמדורנו זה בהלך התחילו להתגלות דברי הזוהר בכל פעם יותר ויותר. זאת אומרת שגם אחרי בעל הסולם אפשר לגלות יותר ויותר מדברי הזוהר. כמובן, תוך הסתמכות על מה שאמרו דורות ראשונים. אי אפשר לפרש את הזוהר לפי איך שבא לנו. נתנו לנו יסודות, בעל הסולם חיבר את הפירוש לזוהר על פי יסודות של הארי הקדוש, עד כדי שאומר שלא הוציא שום מילה מצד עצמו, אלא כל הפירוש שלו אומר לא הוספתי מילה אחת על דברי הארי הקדוש. ואותו דבר אפשר לומר על הרבש, שלא הוסף מילה אחת על אביו בעל הסולם. לא פעם היה אומר, ואיך אני יכול לפרש פה אם אבא לא פרש?
ולמה לי להגיד דברים חדשים? אפילו שנראה שזה ככה. וככל שאנחנו נתקדם יותר, צריכים להתגלות יותר אורות. רק צריך להיזהר. במה צריך להיזהר? האם אנחנו, יש לנו תורת מוסר, האם אנחנו מקבלים גם מדורות ראשונים, או שאנחנו רוצים להסתמך רק על ההמצאות בסוף? אם אנחנו רוצים להסתמך רק על ההמצאות בסוף, יהיה לנו אורות, אבל לא יהיה לנו כלים. יהיה לנו גילויים גדולים, אבל לא יהיה כלים לקבל אותם. ואז נקבל אותם רק בכלים חיצוניים. כשנקבל אותם רק בכלים חיצוניים, נתפרק. ופה בדיוק באה כל תורת המוסר היהודית לתת לנו את האפשרות שגם אם יש אורות גדולים נוכל להכיל אותם בכלים ראויים, כי לא פה מקבלים אותם, פה מתגלים האורות. אבל אם אין לי את הכלים של בית אלפים תור, אם אין לי את הידיעה איך להתעסק בתהייה האמיתית, אז אני נופל לקליפת תור. כי יש תור מצד הקדושה, אבל יש גם קליפת תור. ממה נובעת הקליפת תור? נלמד מקליפת שווא, מקליפה, הזכר דקליפה, שזה נקרא שווא. כאשר בן אדם מתחיל להמציא מעצמו דברים, זה נקרא קליפת שווא, שמורידה אותו לקליפת תוהו. ואז מה הוא עושה? תוהה על הראשונות, תוהה על רבו, ממציא דברים מצד עצמו, אומר חז"ל כבר התבלבלו, וגם הקדוש ברוך הוא בסוף התבלבל, העיקר שהוא יהיה הגדול ביותר. לכן כשבן אדם מגדיל את עצמו ונכנס לתוך גאווה, אז הגאווה מוציאה אותו מהאפשרות לקבל מדורות ראשונים, ואז צריך להמציא תורה לבד. וברגע שהוא ממציא תורה לבד ולא מסתמך על הדורות הראשונים, בזה הוא נופל. לכן צריך בזה זהירות מאוד גדולה, שלפעמים גם אם אנחנו לא מבינים דברים, צריכים להסתמך על הדורות הראשונים. ואם נסתמך על הדורות הראשונים, יש לנו סיכוי לגלות אורות יותר גדולים. במה? בנקודות שבה הסתמכנו על הדורות הראשונים. ואז נוכל להבין דברים גדולים ועצומים. אבל לא להיות בעלי גאווה ולומר, טוב, אני יודע ואני ממציא מצידי. נראה קצת שאלות. שואלים פה, האם אפשר שאדם יהווה את הכלי של חברו כמו אצל המון העם והצדיק? לא, אי אפשר, אין דבר כזה. כל אחד זה הכלי שלו עצמו. רק אם יש להם אני משותף, אז יכול שבתוך המערכת הזאת של האני המשותף להוות אחד כלי המשכה ואחד כלי קבלה. אבל מה אכפת למי מקבל? הרי כל אחד יקבל מה שמגיע לו, למשל במשפחה. האם יכול להיות שאחד ימשוך יותר או אחד יקבל יותר? כן. יכול להיות שאבא ירוויח יותר או האמא תרוויח יותר, אבל יש להם אני משותף שנקרא משפחה, וזה יתחלק באופן שונה. יכול להיות שהילד עכשיו צריך יותר, או שה... אבא צריך יותר, או שהאימא צריכה יותר, זה לא כל כך משנה מי מקבל יותר. ולא משנה מי מושך יותר. איפה שצריך להתקבל, שם יתקבל, איפה שצריך שם להתגלות האור. יכול להיות שהאור מתקבל במקום אחד, ולא במקום אחר, למרות שההמשכה היא במקום אחר. ולכן לא צריך להתפלא שבתוך ישות משותפת, כשבני אדם יוצרים ישות משותפת, שאחד מושך יותר ואחד מקבל יותר. אבל כאדם פרטי שעובד בפני עצמו, אין דבר כזה שהוא יעשה במישהו אחר יקבל, אלא רק מתוך ישות משותפת. שאלה נוספת, האם הדורות הראשונים הם כמו העבר שלנו, כמו הפנימיות? שאלה של כן ולא. לא בדיוק, אבל בערך. שאלה שלישית, אם הזמן הוא המדד להתפתחות או התגלות הכלים, האם זה לא משנה מה נעשה? התשובה, זה לא משנה באמת מה נעשה, אבל זה משנה מצד איסורים. זאת אומרת, התפתחות הדורות תהיה עם הזמן. ועל זה תכף נבוא שאלה, לשאלה מה הקשר בין הזמן הגשמי להתפתחות הרוחנית. אבל עם הזמן הדברים יעשו מעליהם. למה? כי הם חייבים לעשות. כי הקדוש ברוך הוא החליט שכך יהיה. אבל זה יכול לבוא בייסורים, זה יכול לבוא בתורה. אנחנו צריכים לבחור את זה. שאלה רביעית, האם
אדם יכול להיות עם כלים של בית אלפים תוהו, למרות שהוא חי בבית אלפים ממות המשיח, זה כבר עננו על ידי מוסר, כן. בוודאי שכן. יכול בהחלט, כמו בעל הסולם. אם כן, ניתן לנו עוד לענות על השאלה, מה זה אומר שהוא מדבר איתנו מצד הזמן? הרי בעל הסולם אמר לנו בצורה מפורשת שכל התורה שהוא כותב לנו, חוכמת הקבלה, היא תורה שצריכה לתת לנו פירוש מעבר לזמן והמקום, מעדר ותמורה. כשהוא אומר לנו רצון לקבל, הוא אומר לנו, או גוף, הוא אומר, אני מדבר על רצון לקבל, אני לא מדבר על גוף גשמי, על בשר ודם. ופתאום פה הוא עומד לנו עם סטופר. פתאום כל העולם הרוחני שלנו צריך לעבוד על סטופר, על שעון, על שעון גשמי, כשאנחנו יודעים שכל הזמן הגשמי הוא בכלל לא קיים, אלא הוא מדבר איתנו רק מצד סימנים. האם יכול להיות שאדם חי לפני 5,000 שנה, 6,000 שנה, וידע את הזוהר? בטח, אדם הראשון ידע את הזוהר. פה מדובר על ההתגלות של הכלל. פה לא מדובר על ההתגלות של הפרט. מצד, מבחינה פרטית, כשאנחנו באים לדבר על עולם רוחני, אז ודאי שזה לא תלוי בזמן. אבל כשמדברים על הכלל, זה מה שנגלה לכלל, בחיצוניות. בחיצוניות אנחנו עובדים על פי סימנים. למשל, בן אדם שמכה את חברו, מבחינת הסימן החיצוני, שונא לחברו. נכון, מבחינה פרטית אני יכול לבדוק שהוא רק עושה לו מסאז', או רק קודח לו בראש בגלל שהוא צריך להוציא לו את כל הריקבון מהשן. והוא רופא שיניים, והוא אוהב אותו כשאני אבוא לחתור באופן פרטי. אז צריכים להתייחס בחומת הקבלה לזמן או לא? תשובה בדרך כלל לא. כאשר יש לנו שאלות היסטוריות על הזמן, ובעל הסולם מתייחס אליהן, אז יש מה לדבר מזה, אבל לא יותר מאשר מה לדבר מזה ולהמשיך הלאה. לא צריך להתעכב על זה, אם אתה בבית אלפים כאלה או בבית אלפים אחרים, זה בכלל לא אכפת לי. למה בכל זאת הוא מתייחס לזה? כי יש שיח ציבורי על זה. יש שיח ציבורי, ותשימו לב שהמענה הזה בא בעקבות הוויכוח מי כתב את ספר הזוהר. וזה בא לתת לנו מענה סוציולוגי. זה בא לתת לנו מענה היסטורי. אבל זה בכלל לא מעניין אותנו כאשר אנחנו רוצים לדבר מצד האמת המוחלטת או האמת הפנימית של האדם. באמת הפנימית של האדם צריך ללמוד שיש התפתחות ויכולה להיות בעת ובעונה אחת, והיא פנימיות וחיצוניות של האדם. שהחיצוניות, אם יש לו רק פנימיות אבל היא לא יכולה להתגלות באופן חיצוני, זאת אומרת שגם הפנימיות שלו הוא לא יכול לקבל מאוד, הרבה מאוד. לכן הוא צריך מבע חיצוני, חיצוני לא הכוונה גשמי. שבו צריכות להיות התפתחויות, אם לא, אין לו רצון חזק, רצון מושך, רצון שרוצה לקבל גס, לא יכולה להיות לו המשכה, לא יכולה להיות לו קבלה של עוד גבוהים. זה צריך ללמוד מבחינה נפשית. עוד נאמר, שאנחנו חיים בעולם הזה שצריכים לחיות את הסימנים, ודרך הסימנים לחדור לנקודה הפנימית. זאת אומרת שהמעשה הוא בא מבחינה חיצונית, אז יש לנו גמרא בשביל זה, בשביל מה הוא מעלה את זה פה? תשובה, שזה משהו שנכנס בדרך אגב, לא ללמוד את התורה של בעל הסולם דרך זה. זה רק בא להסביר משהו כדרך אגב, על הדרך של הסימנים, אבל זה לא התורה. ולכן לא על זה צריך להתעכב. יש מי שיתפס רק לזה ויסביר את כל החיים שלו דרך זה. אבל לא, זה לא בא בשביל זה. זה בא בשביל משהו צדדי. כמו שהוא יסביר לנו שביד יש י' ד' פרקים ולכן נקראת יד. אבל זה רק סימן חיצוני. לא דרך זה ללמוד יד. שיאמר לנו על גימטריה מסוימת. זה רק פרפראות. לא ללמוד את התורה דרך פרפראות. רואים בדורות קודמים שיש מצבים שכן קיבלו את האור הגדול למרות שעדיין לא היו ימות משיח.
רק באופן פרטי, לא באופן כללי. תראה, פעם לא ידעו קרוא וכתוב בכלל. היום כולם יודעים קרוא וכתוב. אתה רואה שהדורות יותר גדולים עכשיו, בכורה. הגילוי שלהם יותר גדול. הם יודעים קרוא וכתוב, אבל מה הם קוראים? עיתון, פרסומות, מה קורה? אם פעם היה מתגלה ספר הזוהר, שהם היו רדופים אחריו, היום, לא רק שהוא קיים, הוא קיים אצלם בספרייה והם לא פותחים אותו. פלא פלאים. גם את הצד הזה וגם את הצד הזה. גם גסות וגם זקות. כן. גם את הגסות וגם את הזקות. ולא, על פניו לא נראה ככה שזה פועל ב... שאני רואה בדרך כלל שזה פועל בגופים שונים. אז אם אני רואה לא נכון, או איך זה פועל באמת? מה זה נקרא גם הגסות הזאת? למה הכוונה? יש אנשים. תראה, באופן הכי פשוט הייתי אומר לך, אדם צריך להיות מאוד מאוד פרקטי בעולם הזה, ולא בן אדם שלא רוצה כלום. שרוצה, יש לו רצונות חזקים, יחד עם זאת, יש לו שכל ורעיונות מופשטים מאוד, שיכול לתפוס דברים מאוד מאוד זקים. וצריך ללמוד לשלט ביניהם, שהם לא מנותקים. וצריכים את שניהם. שיש לו פרטיות מאוד חזקה, אינדיבידואל, מאוד מאוד חזק, יחד עם זאת, הוא יכול להיות אוהב ונותן ומשפיע. צריכים מידות כאלה. אין הרבה אנשים כאלה. יש מעטים מאוד, שיש להם גם את המידה של עומק מאוד גדול וגם רוחב. זה דבר לא פשוט. אבל אם אין את זה, אז מתאספים יחד. אחד ייתן רוחב, אחד ייתן עומק,